סייעתא דשמיא, יום חמישי, פרשת הזריעה. וביום ימי רועיס בוי בוסו חי איתמו, וביום עדי איתחזי מי מסרח חי היהי מסעב. רש"י: אם צמחה בו מחייה, הרי כבר פירשה מחייה סימן תומה, זה למדנו אתמול. אלא הרי שהיה הנגע באחד מ-24 ראשי איברים שאין מתמעין משום מחייה. 24 ראשי, כמו ראשי האצבעות. צריך שיראה את כל הנגע בבת אחת, ואם זה ככה, בצדדים, אז הוא לא רואה, כי זה מה שהוא מסביר כאן. שאין מתמעין משום מחייה, לפי שאין נראה הנגע כולו כאחד, ששופע אילך ואילך. וחזר ראש העבר ונתגלה שיפועו על ידי שומן, כגון שעברי ונעשה רחב ונראית בו המחייה. לימדנו הכתוב שתטמא במקרה כזה, אז כן. וביום הראות בו בשר חי, מסביר עכשיו רש"י מה זה וביום, מה תלמוד לומר? ללמד, יש יום שאתה רואה בו ויש יום שאין אתה רואה בו. מכאן אמרו, חתן נותנים לו כל שבעת ימי המשתה, לו ולהצטליתו ולכסותו ולביתו, וכן ברגל נותנים לו כל ימי הרגל, זה לכל אחד. אז ממילא יוצא שיש ימים שאתה רואה וימים שלא. איפה זה רמוז? כאן, וביום, דווקא ביום שאפשר לראות. ורואה הכהן עשה בשור החי בתים, אויה בשור החי תומי הוא צורה אסרו, ויחזי כאן היד בשרה חיה ויסעב, הנה בשרה חיה מסעב, הוא סגירות הוא. ואוי, רגע, רש"י, צרעתו הבשר ההוא, בשר לשון זכר. אוי, כי יושוב הבשור החי ונהפך ללובון, ובוא אל הכהן, או אריי, הרי יטוב בשרה חיה ויתהפך למחבר ויתהתה לבת כהנה. וראו הכהן והנה נהפך הנגע ללובון, ותיהר הכהנס הנגעתו, אוי רוהו, ויחזיני כהנה. והייתה פיך מחתשה למחבר וידה, כי כאן הית מחתשה דחי הוא. רש"י, אין רש"י עדיין. ובוסור כי יבוי ואוי רוי שכין ונרפו, ובשרה ראי בי במשקי שכנה ואיתסי. רש"י, שכין לשון חימום, שנתחמם הבשר בליקוי הבא לו מחמת מכה, שלא מחמת האור, סתם דלקת כזאת. אז ונרפא השכין, העלה ארוכה, ובמקומו העלה נגע אחר. אבל את ההמשך נצטרך לחכות למחר. נביאים, מלוכים בייס, פרק ה', פסוקים י' עד כ"ג, זה סוף ההפטרה. ויאמר לו, ילך לשלום, וילך מאיתו כברת ארץ. ואמר לי, איזי לשלם, ואזל מלבטי קירום, קירוב ארעה. אז העניין הזה שהוא אמר לו, אני רוצה להשתחוות עם הבוס שלי, אז הוא אמר לו, בסדר, אתה לא חייב למסור את הנפש. ויאמר גיחזי נער אלישע, איש האלוהים, הנה חסך אדוני את נעמן הארמי הזה, מקחת מידו את אשר הביא חי אדוני, כי אמרסתי אחריו ולקחתי מאיתו מאומה. ואמר גיחזי תלמיד עדי אלישע, נביא עד אדוני, המנה ריבוני את נעמן ארמה עדי מלקבלה מיני ידי הייתי קיים, הוא אדוני אלהן אירות בתרוי ועשב מיני מדעם. אז אלישע לא רצה לקחת, אבל גיחזי לא יכל לסבול את זה שהוא לא לקח. אז הוא אמר, אני ארוץ, אני אקח ממנו. וירדוף גיחזי אחרי נעמן, ויראה נעמן רץ אחריו, ויפול מעל המרכבה לקראתו, ויאמר השלום. ורדף גיחזי בתר נעמן, וחזה נעמן גברא רעית בתרוי, ויתריכין מן רתיך לקדמותי, ואמר, השלם? ויאמר שלום אדוני, ויאמר שלום אדוני, שלחני לאמורי נעתה זה, באו אליי שני נערים מהרפאים מבני הנביאים, תנענה להם כיכר כסף ושתי חליפות בגדים. ואמר, שלם ריבוני, שלחני למימרה, כאנדין עתו לבתית רין, ולימין מתורה דבית אפרים, מתלמידי נביאה, הב כען להון, כיכר דחס פאוטריניץ, תלבן דלבושה. כן, אז ככה גיחזי רוצה לקחת ממנו בכל זאת כמה דברים. ויאמר נעמן, נועל כך כיכריים. ויפרוץ בו ויצר כיכריים כסף בשני חריטים ושתי חליפות בגדים, ויתן אל שני נערה וייסו לפניו. ואמר נעמן, שרי סב תרטן כיכרין ועד כף בי וצר תרטן כיכרין דכסף בטרין פיל דיסין וטרין אינסטלבן דילבושין ויאב לטרין ולימוי ונסיבו קדמוי. והתוצאה הייתה, מי שזוכר, כתוב בסוף ההפטרה, שאמר לו, הנביא אמר לו, צרעת נעמן תדבק בך ובזרחה
עד עולם. כסוב עם משלי פרק חפדה לפסוקים יוטט עד חף ג' אומר שלמה המלך, אל תתחר במראים, אל תקנה ברשעים, לא תתחסם בבישיהיה ולא תיתן ברשיעיה. כן, תמיד אתה רואה אותם נוסעים על מכוניות, ואתה רואה אותם מצליחים, ואתה אומר, וואו, אולי כדאי לי להיות ככה. אומר, לא כדאי לך. אל תתחר במראים, אל תקנה ברשעים, כי לא תהיה אחרית לרע, נר רשעים ידעך, מתולדלה הוויה אחרית הטבע, לבישי, ושרגהון דירשיהי נדעך, והנר שלהם גם כן ידעך בסוף. ירא את הדינוי בני והמלך, עם שונים, אל תתערב. דחל מן הלאה ברי ומן מלכה, ואם שתיי, לא תתחלט. תפחד מהאלוקים, תפחד גם מהמלך, כל זמן שזה לא סותר את היראה מהאלוקים. אבל אם שתיי, אלה שמפחדים מהמלך וזה סותר את היראה מהאלוקים, כלומר, הם מאמינים שיש שתי רשויות, איתם אל תתערב. כי פתאום יקום אידם ופיד שניהם מי יודע, מתול דבשיליה, עתי תברון וסוף הדשניון מן ידיע, גם אלה לחכמים הקרפנים במשפט בל טוב, אף עלי לחכימי אמרנה, למי סבאה פי בדינה, לשפיר. יבוא להם כזה מפלה, אוי איזה מפלה תהיה להם בסוף. משנה מסכת מנחות, פרק י' ג' הפרק האחרון, כאן הפרק מדבר על אדם שאמר נדבה והוא לא אמר כמה. אז כמה, זה, כמה הוא צריך להביא כל פעם שהוא אמר? הרי עליי איסרון, יביא אחד. אם הוא אמר הרי עליי עשרונים, יביא שניים. פירשתי ואיני יודע מה פירשתי. אז הוא בא לשאול את החכם עכשיו, מה לעשות? יביא 60 איסרון. ולמה 60 איסרון? אומר הרב, דאי בציר מאחי נדר, לא אכפת לי. זאת אומרת, אם הוא נדר פחות, בסדר, אז ב-60 הוא יוצא ידי חובה. ובתפי מאחי ליקה לסיפוקי דאין מנחה אחת יתירה מ-60 איסרון. זאת אומרת, האפשרות הכי גדולה, אתה לא יודע כמה, אז האפשרות הכי גדולה זה 60, ולכן 60 איסרון זה מספיק. הרי עליי מנחה יביא איזו שירצה. הוא אמר מנחה סתם, אז יביא מנחה מרחשת, יביא חלות, מה שאתה רוצה, מרובכת, הכל בסדר. רבי יהודה אומר, יביא מנחת הסולת שהיא מיוחדת שבמנחות, דווקא את זה. משנה ב', מנחה, מן המנחה, יביא אחת. אם הוא אמר הרי עליי מנחה, או שהוא אמר הרי עליי מן המנחה, אז הדין הוא שיביא אחת איזה שירצה. אם הוא אמר הרי עליי מנחות, או הרי עליי מין מנחות, אז הוא אמר לשון רבים, מה הדין? יביא שתיים. פירשתי ואיני יודע מה פירשתי, אז יביא חמישתן, יש לחמישה סוגי מנחות. סולת, מחוות, מרחשת, חלות ורקיקים, שצריך להביא את כולם. פירשתי מנחה של עשרונים ואיני יודע מה פירשתי, אז יביא מנחה של 60 איסרון, כמו שאמרנו מקודם, יותר מזה אין. רבי אומר, יביא מנחות של עשרונים, מ-1 ועד 60. הלא 61, יביא הכל מנחות של עשרונים מ-1 עד 60. הוא יביא מנחה עשרון אחד בכלי, שני עשרונים בכלי, שלושה עשרונים בכלי, וכולי וכולי, זה יוצא המון. זה יוצא 1830 עשרון, זה מה שהוא צריך להביא. הרי עליי עצים, לא יפחות משני גזירין. אם הוא אמר הוא רוצה להתנדב עצים למערכה, שני גזירים זה המינימום. אם הוא אמר הרי עליי לבונה, לא יפחות מקומץ. חמישה קמצים הן, חמישה קמצים הן, איזה? האומר הרי עליי לבונה, לא יפחות מקומץ. המתנדב מנחה יביא עמה קומץ לבונה. המעלה את הקומץ בחוץ חייב. שני בזיחים טעונים שני קמצים. כלומר, למדנו חמישה דינים ששייכים לנושא של קומץ. אחד, האומר עליי לבונה לא יפחות מקומץ. המתנדב מנחה לא יפחות מקומץ לבונה. המעלה את הקומץ בחוץ, הדין הוא שחייב, כדין מעלה קודשים בחוץ, חייב קראת. ושני בזיחים טעונים שני קמצים. שני בזיחים טעונים שני קמצים, כלומר הבזיחים של לבונה של לחם הפנים צריכים להביא שני קמצים ו
זהו. דלת, משנה דלת, הרי עליי זהב לבית המקדש, כמה הוא צריך להביא? לא יפחות מדינר זהב. כסף, לא יפחות מדינר כסף. נחושת, לא יפחות ממאה כסף. אמר שפירשתי ואיני יודע מה פירשתי, אז כאן הוא מסתבך, הוא מביא עד שיאמר לא לכך נתכוונתי. כלומר, אומרים לו, אז תביא 10,000 דולר. לא, 10,000 דולר בטוח לא התכוונתי. או, בסדר גמור, 1,000 דולר. לא, 1,000 דולר, אז 2,000. איפה שנגמר לו שברור שלזה הוא לא התכוון, אז הוא יכול להפסיק להביא. משנה, hey, הרי עליי יין, אז לא יפחות משלושה לוגין. שמן, לא יפחות מלוג אחד. רבי אומר, שלושה לוגין. פירשתי ואיני יודע מה פירשתי. אז יביא כיום, כיום המרובה. מה זאת אומרת כיום המרובה? אומר הרב, כיום טוב ראשון של חג סוכות, כשחל להיות בשבת, שאותו היום מרובה בנסחים לקורבנות של חובת היום מכל שאר ימות השנה. כי הרי מביאים 13 פרים, 14 כבשים, עוד שני אילים ועוד שני תמידים. כל הדברים האלה זה נסחים לכולם, 140 לוג, את זה הוא צריך להביא. משנה ו', הרי עליי עולה, יביא כבש. רבי אלעזר בן עזריה אומר, תור או בן יונה? הרי עולה יש גם בציפורים, אז למה שיביא כבש? יכול להביא את המינימום. פירשתי מן הבקר, ואיני יודע מה פירשתי, או... אז יביא פר ועגל, כי זה האפשרויות שיש לנו בבקר. מן הבהימה, ואיני יודע מה פירשתי, יביא פר ועגל, איל, גדי ותלה. אז עכשיו הוא כבר יוצא ודאי לידי חובת מה שהוא אמר. פירשתי ואיני יודע מה פירשתי, הוסיף עליהם תור ובן יונה. טוב, משנה זין, הרי עליי תודה ושלמים, יביא כבש. פירשתי מן הבקר ואיני יודע מה פירשתי, יביא פר ופרה, עגל ועגלה. מן הבהימה ואיני יודע מה פירשתי, יביא פר ופרה, עגל ועגלה, איל ורחל, גדי וגדיה, שעיר ושעירה, תלה ותליה. למה? כי כל הדברים האלה נכללים בתוך האפשרות של הנדר שלו. תודה או שלמים, בזה הוא צריך להביא את כל הדברים האלה. משנה ח', הרי על האישור יביא הוא ונסחיו במנה. כמה שור? שור גדול, שור קטן, במנה. עכשיו, עגל, אם הוא אמר הרי עליי עגל, יביא הוא ונסחיו בחמש. איל, יביא הוא ונסחיו בשתיים. כבש, יביא הוא ונסחיו בסלע. שור במנה, יביא במנה, חוץ מנסחיו. כלומר, הנסחים זה מחוץ למנה. עגל בחמש, יביא בחמש חוץ מנסחיו. איל בשתיים, יביא בשתיים חוץ מנסחיו. כבש בסלע, יביא בסלע חוץ מנסחיו. שור במנה, והביא שניים במנה. האם זה תופס? לא יצא, כי הוא אמר שור אחד במנה. אפילו זה במנה חסר דינר וזה במנה חסר דינר, אז לכאורה ההקדש עוד הרוויח, הבית המקדש הרוויח. לא, הוא צריך להביא שור במנה. שחור והביא לבן, לבן והביא שחור, ככה הוא אמר, הוא אמר שיביא שחור, אמר שיביא לבן, הוא אמר, עשה את ההפך. גדול והביא קטן, כל הדברים האלה לא יצא. מה שאתה נדרת, את זה אתה צריך להביא, או אם אתה לא יודע מה נדרת, אז תביא את המקסימום בשביל לצאת ידי חובה. קטן והביא גדול, בזה כן יצא, כי בתוך גדול, איך אומרים, בכלל 200 מנה. רבי אומר, גם בזה לא יצא. משנתת, שור זה עולה. ככה הוא נדר. עכשיו מה קרה? ונסתאב, נפל מום, בשור נהיה מום. אם רצה יביא בדמיו שניים. למה? כאן הוא כבר לא צריך להביא דווקא את השור הזה, אלא בדמיו. עכשיו הוא יכול כבר להביא שניים. וזה לא דומה למה שאמרנו מקודם, כי שם הוא נדר על שור במנה. כאן את השור במנה הוא כבר הביא. עכשיו נסתאב, אז הוא יביא בדמיו. בדמיו הוא יכול להביא גם שניים. הנדר כבר הלך. שני שברים אלו עולה ונסתאבו. אם רצה יביא בדמיהם אחד. רבי אוסר, איל זה עולה ונסתאב. אם רצה יביא בדמיו כבש, כבש זה עולה ונסתאב. אם רצה יביא בדמיו איל, רבי אוסר.
האומר אחד מכבשי הקדש ואחד משברי הקדש, היו לו שניים, אז איזה מהם הוא יביא? התשובה היא את הגדול שבהם הקדש. שלושה היו לו, אז הבינוני שבהם הקדש. למה בינוני? אומר הרב, למה הבינוני? כי למה הבינוני? הכוונה לא רק הבינוני, אלא גם הבינוני הקדש. למה? כי אני אומר, הגדול בוודאי אבי הקדש, כי המקדיש בעין יפה הוא מקדיש, זה ודאי. והבינוני, התנה יש לו ספק, אולי הבן אדם הזה יתכוון שכל מה שיותר גדול מהקטן, את זה אני אביא. ולכן גם את הגדול וגם את הבינוני הוא צריך להביא. פירשתי ואיני יודע מה פירשתי, או שאמר לי אבא ואיני יודע מה, הגדול שבהן הקדש. משנה י' הרי עליי עולה. הרי עליי עולה. נו, יקריבנה במקדש, ואם יקריבה בבית חוניו, לא יצא. בית חוניו זה היה מעשה טרגי, כאן הוא מביא את זה הרב, בבית חוניו, בית מקדש שבנה חוניו בנו של שמעון הצדיק באלכסנדריה של מצרים, שכשמת שמעון הצדיק אמר להם, חוניו בני ישמש תחתיי, מפני שהיה בקי ורגיל בעבודה יותר משמעי אחיו, קראו לו שמעי לאחיו, אבל שמעי היה פחות מוצלח בעניין הזה, ולא קיבל עליו חוניו להיות כהן גדול לפי שהיה שמעי אחיו גדול ממנו שתי שנים ומחצה, אז הוא נתן לו את הכבוד להיות כהן גדול. ונתמנה שמעי כהן גדול תחת אביו, ואז מה קרה? לימים נתקנה חוניו בשמעי אחיו. אמר לו, בוא ועלמדך סדר עבודה. הלבישו כתונת בד דקה, שלובשות אנשים על בשרן, ועליה אזור צר קטן, כלומר חגורה קטנה, והעמידו אצל המזבח. יצא ואמר לאחיו הכהנים, ראו מה נדר זה וקיים לאהובתו. הוא הבטיח לה שהוא ככה יקריב קורבן. רצו להרוג אותו. ביקשו אחיו הכהנים להורגו. סך להם כל המאורה. מסכן השימי הזה לא ידע מהחיים שלו. עכשיו כבר כעסו על חוניו. אז ביקשו להרוג את חוניו והוא ברח לאלכסנדריה של מצרים ובנה שם מקדש והעלה עליו לשם השם. אז אם אדם אמר, הרי עליי עולה, הוא צריך להקריב את זה בבית המקדש ולא בבית חוניו. ואם יקריב בבית חוניו, לא יצא. אם הוא אמר שהקריבנה בבית חוניו, אז הדין הוא שיקריב אותה במקדש, כי בית חוניו זה לא מקום להקריב. ואם יקריבה בבית חוניו, יצא. למה? אז כאן אומר הרב, בגלל שזה, כשהוא אמר, אם אני אקריב את זה בבית חוניו, אם הוא אמר על מנת שאני אקריב את זה, כמו שהוא אומר, אני ארוג אותה. אני לא חייב באחריותה. בסדר, אז הוא הרג אותה. זה לא קורבן, אבל כאילו שהוא גם אמר, אני לא יביא קורבן. הרי אני נזיר. והדין הוא שנזיר ביום מלות ימי נזירותו, חייב להביא, לספר את השערות שלו. אז אם הוא אמר, הרי אני נזיר יגלח במקדש, ואם גילח בבית חוניו, לא יצא. שהגלח בבית חוניו, אז יגלח במקדש, ואם גילח בבית חוניו יצא, כי כאילו שהוא אמר, אני לא נזיר. רבי שמעון אומר, אין זה נזיר בכלל. זאת אומרת, הוא לא נהיה נזיר ומותר לשתות יין. לפי הדעה הקודמת, אסור לו לשתות יין, כי זה כמו נדר, אבל זה לא נזירוס. אבל הוא נדר כאילו לא לשתות יין ולא להסתפר 30 יום, אבל אין לו דין של נוזיר. כאן הוא אומר בכלל כלום, כלום. הכהנים ששימשו בבית חוניו לא ישמשו במקדש בירושלים, ואין צריך לומר לדבר אחר. כלומר, אם הם שימשו במקום שיש עבודה זרה, ודאי שאסור להם לשמש בבית המקדש בירושלים, שנאמר, אך לא יעלו כהני הבמות אל מזבח השם בירושלים, כי אם אכלו מצות בתוך אחיהם. הרי הם כבעלי מומין, חולקין ואוכלין, אבל לא מקריבים. משנה י' נאמר, בעולת הבהימה אישי ריח ניחוח. ובעולת העוף אישי ריח ניחוח, ובמנחה אישי ריח ניחוח, ללמד שאחד המרבה ואחד הממעיט, ובלבד שיכוון את ליבו לשמיים. בין אם הוא הביא פר, בין אם הוא הביא כבש, בין אם הוא הביא מנחה אפילו,
אבל העיקר אם הוא כיוון ליבו לשמיים, בין כך ובין כך זה אישה ריח ניחוח להשם. כן, גמרא מסכת מנחות דף קוף יוד עמוד א', אומר רבי זיירא מאי קרואו. כתוב במשנה אחד המרבה ואחד הממעיט, ובלבד שיכוון את ליבו לשמיים, ועל זה שואלת הגמרא מאי קרואו. התשובה היא, כתוב מתוקה שנת העובד עם מעט ועם הרבה יאכל. יאכל. רבד הברעבה אומר, אז מה רואים מפה? עם מעט ועם הרבה יאכל. העובד זה עבודת השם. אז מתוקה שנת העובד, אחרי 120 שיגיע. אז עם מעט ועם הרבה, לא משנה. אחד המרבה ואחד הממית, ובלבד שיכוון את ליבו לשמיים. רבד הברעבה אומר, מאחר ברבות הטובה רבו, אוכלי האומה כישרון ליבה עליה, כי אם ראות עיניו. כן. בין כך ובין כך, מה הקדוש ברוך הוא מרוויח פה? רק את מה שהוא רואה, ראות עיניו. מה זה ראות עיניו? מה שהוא רואה, את הכוונה של הבן אדם, אם הוא התכוון לטובה או לא, אז לא משנה אם זה הרבה או מעט. תניא אומר רבי שמעון בן עזאי, בואו ראה מה כתיב בפרשת קורבנות שלא נאמר בהן לא אל ולא אלוקים, אלא להשם, שלא ליתן פתחון פה לבעל דין לחלוק. רש"י, לבעל דין, לאומרים רשויות הרמהן, והדבר מוכיח שזה ששמו כך ציווה להקריב לו מנחה, וששמו כך ציווה להקריב לו פרים, וזה אילים. לכך נאמר בכולם, ריח ניחוח להשם. לא לתון פתחון פה לבעל דין. איך עוד ממשיכה הגמרא לומר? לומר לך, אחד המרבה, סליחה לך, דילקתי, ונאמר בשור הגס, אישה ריח ניחוח, ובעוף הדק, אישה ריח ניחוח, ובמנחה, אישה ריח ניחוח. לומר לך, איך עוד המרבה ואיך עוד הממית, ובלבד שיכוון את ליבו לשומיים. שמא תאמר לאכילה הוא צריך, תלמוד לומר אם הרעב לא אומר לך, כי לי תבל ומלואה. ונאמר, כי לי כל חייתו יער בהמות בהררי א', ידעתי כל עוף הרים, וזי שדי עימדי, האוכל בשר אבירים ודם עתודים אשתה. לא אמרתי עליכם זבחו כדי שתאמר עשר רצון אבי עשר רצוני. לא לרצוני אתם זובחים, אלא לרצונכם אתם זובחים. שנאמר, לרצונכם, תסבחו. דבר אחר, לרצונכם, תסבחו, לרצונכם, זבחו, לדעתכם, זבחו, כדי בואי מיני שמואל מרבונה מיני למסעסק בקודשים שהוא פסול. מה זה מסעסק? הכוונה שהוא לא שחט את זה למען שחיטת קודשים. הוא התעסק בדבר אחר, היה לו סכין ביד ותוך כדי הוא שחט. אז זה פסול, שנאמר ושחט את בן הבקר, שתהיה שחיטה לשם בן בקר. אמר לו, זו בידינו הוא, לעכב מניין. בסדר, אבל איפה כתוב שזה לא טוב? שזה, לא שזה לא טוב, שזה מעכב. שובה היית, אמרו לומר לצונכם, תסבחו לדעתם, לדעתכם זבחו. למדנו פה כמה דברים. למדנו דבר ראשון, שאחד המרבה ואחד הממית, ולבד שיכוון את ליבו לשמיים. זה דבר אחד. דבר שני, למדנו שהקדוש ברוך הוא לא צריך את הקורבנות. כל הקורבנות נועדו בשבילנו, שאנחנו נעשה את מה שהוא רוצה, ויהיה לנו הזכות בזה. דבר שלישי, למדנו שצריך לרצות את השחיטה, ואם אדם עשה את השחיטה בלי שהוא יתכוון בכלל לשחיטה, אז זה פסול. לעניין זה של אחד המרבה ואחד הממית, ובלבד שיכוון את ליבו לשמיים, צריכים לדעת שזה לא הולך רק על אתה בא לפצות את הממית, להגיד לו, נו נו, לא נורא, לא קרה כלום. לא, זה בא להגיד גם לגבי המרבה. אם אתה מרבה אבל לא כיוונת את לבך לשמיים, אז המצב שלך ביש. אחד המרבה ואחד הממעיט, גם המרבה צריך שיכוון את ליבו לשמיים. והממעיט, אם הוא כיוון את ליבו לשמיים, אז גם טוב. זוהר, פרשת עזריע, דף נון עמוד א', כתיב. כי תבואו אל ארץ כנען וגוימר, ונתתי נגע צרעת בבית ארץ אחוזתכם. וכי אגר תבו די אשתקח באינון דזקאה נמל בהראה. מה? זה נקרא שכר טוב? שיהיה להם בבתים את הנגעים האלה? אלא הוא כמו עליה אשכחה מתמונין דעת מרן בביתה יורו לאנה אלון לישראל. אלא אמרו שזה בא בשביל שהאמוריים התמינו בתוך הקירות את כל הכסף. אז היה נגעים כדי ש...
היה נגעים בבתים שישברו את הקיר ואז יראו את האוצרות. אבל תוך חזי זכאין אינון ישראל דהינו מדבקין מבשכין בקודש הבריחו, בקודש הבריחו רחים לאו דכתיב אהבתי אתכם אמר השם, ומגור רחימות הדילי אי לאו לאר הקדיש על האשרה השכינתי ביניי ולמאבי דיורי אמרון וישראל דהשתקחון קדישין על כל בני אלמה. אבל בוא תראה שהקדוש ברוך הוא אשריהם ישראל שהם מדבקים בקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא אוהב אותם, ולכן נכניס אותם לארץ ישראל, ולהיות, כביכול השכינה נמצאת בארץ ישראל, הוא רוצה לגור ביחד איתם. תוך חזי כתיב בכל אנשים אשר נשא ליבן וגוי מר בשייטא דאבו עבדי נביד את האבו אמרי דא למקדשה. כשעשו את המשכן נשים היו טובות בצמר, אז הם היו אומרות, זה בשביל המשכן, זה בשביל המקדש, דא למשכנה, דא לפרוכתא. וכן כל אינון ומנין בגינדי אישרי קדושה על ידיו והתקדה שהוא עבידתה וקצה לקלעטרי בקדוש הסליק. כגב נדע, מן דאביד עבידתה לעבודה זרה, אותו הדבר להבדיל, כל מה שצריך להבדיל. אבל אותו הדבר, אם אחד עושה לעבודה זרה, או לסיטרא אחת דלא קדישה, או לשום דבר אחר, דבר לא קדוש, כאם דאית קרליה להוא עבידתה, הרוח מסעה והשאר יעלוי, וקצה לי כעביד את אבים סעה וסעלי. כשהוא אומר שזה לשם העבודה זרה, אז באמת בעל זה תומעה. כנעניים פלחי לעבודה זרה, אינו הוא מדב כאן כולו כחדה ברוח מסעה ובעבודה זרה, ואבו בנין בניין לפרצופי הוא, ולגאולי הוא להסתר מסעה ולעבודה זרה. הכנעניים היו בונים לעבודה זרה, והיה לזה את כל התומעה של העבודה זרה. וכעת שרן למבני, אברהם עם מילה. כי מדעית כה מפומאי הוא עושה לי כלי רוח מסעבה וכניסתה לי כי עביד איתה ברוח מסעבה איסטליק. ולכן כשהם היו בונים את זה, אומרים זה בשביל העבודה זרה, וכמה שהזכירו על זה את השם של העבודה זרה, אז באה על זה רוח התומעה, וכאשר נגמרה המלאכה, אז ברוח התומעה היא נגמרה. כי ונדלו ישראל להראה, בא קודש הבריחו לדקה אלון. קדוש ברוך הוא רצה לטהר את בני ישראל שנכנסו לארץ, ולקד שלא נערה, ולהפנה אתר לשכינתה, לפנות מקום לשכינה, דלותיש תראי שכינתה, גומס אהבה, שהשכינה לא תבוא למקום תמה, ואל דבה הוא נגע צרעת אבוסטרים בניינים דעין, ואבנין התעבידו במסעבו, ולכן כל הדברים שנעשו בטובה, היה פורך עליהם צרעת, כדי שישברו ויסלקו את זה מן המחנה, וממילא השכינה תוכל לשרות אל בני ישראל בכל מקום. תוך אז היא עובד הדאב על ההשכח המתמונים בלחודוי, יהדרון אבנין לבת הרקמה דהינון להטריו, ואפרה להטרי, אבל קרקתי וחילצו את האבנים, וכתיב אפר אחר ייקח. אתה רואה? אחרי שזה נתאר, לא אומרים טוב, אז תחזיר את זה למקום, לא אומרים שצריך לקחת אחר, למה? כי זה היה בתומעה, ואת זה השם לא רוצה. ועל דה, מנדבני בניין קצ'רי למבני, באי לאתקרה בפומה דה לפולחן, הדיקות שמריחו, הוא ובני. אדם צריך להגיד, זה אני בונה בשביל הקודש ברוך הוא. בגין דכתיב, הוי בונה ביתו בלא צדק וגוימר. וכדי נשיאת הנשמע ישר יעלוי ויקוד שמריך וזמין עלי יקוד קדושה, קדושתה, וקרי עלי שלם, עדה ודכתיב, וידעת כי שלום הוא עליך וגוימר. כן, אז כשבונים בניין ועושים את זה לשם שומיים, אז חלה על זה קדושה. ככה עשו במקומות שהיה צדיקים שבנו, אז בנו את זה עם כל הקדושה. והשתדלו לעשות הכל בעצמם, ולא על ידי פועלים, בטח לא על ידי גויים, כי על ידי זה אז הקדושה היא יותר ויותר. רמב״ם, הלכה פסוקה, רמב״ם הלכות מעשה הקורבנות, פרק ד' כל דבר שאינו קרב אליו היום, כגון הקוימץ והלבונה והקטורת ומנחות הנשרפות, מותר להקריבן עם מבוא השמש, והם מתעכלין והולכין כל הלילה כאיברי עולה. הנסחים הבאים עם הזבח אין קריבין אלא ביום. זה אי אפשר להקריב בלילה. שנאמר, ולנזקיכם ולשלמיכם, מקיש נסחים לשלמים. מה שלמים ביום? אף נסחים ביום. אבל הנסחים הבאים בפני עצמם מתקדשים בלילה וקריבין בלילה. זאת אומרת, אם אחד הביא נדבה רק נסחים, לא קורבן עם נסחים, אלא רק נסחים, אז זה קרב גם בלילה. לפיכך, אם נזדמנו לו נסחים הבאים בפני עצמם, מקדישן ומקריבן בלילה, ועלות השחר פוסלת בהם כאיברי העולות. כל היום כשר לסמיכה ולשחיטה ולמליקה, להקטר להגשה ולהזיה ולתנופה ולקמיצה ולקורבן המוספין. וכל הלילה כשר להקטיר אימורין ואיברים.
זה הכלל, דבר שמצוותו ביום כשר כל היום, ודבר שמצוותו בלילה כשר כל הלילה, ואף על פי כן זריזין מקדימין למצוות. מוסר, משער יתשובה רבינו יונה, דף בית עמוד א', מעיקרי התשובה עזיבת החטא. כי יעזוב דרכיו הרעים ויגמור בכל לבבו, כי לא יוסיף לשוב בדרך ההוא עוד. ואם אבן פעל, לא יוסיף. כי עניין שנאמר, שובו שובו מדרכיכם הרעים. ונאמר, יעזוב רשע דרכו. ודע, כי מי אשר חטא על דרך מקרה, כי התאווה תאווה, ויחזק עליו יצרו ויתקפהו. ולא נחלצו רעיונה וחושב בפוגעו בו, ולא מיהרו לגאור בים התאווה ויחריו. על כן יגירהו היצר בחרמיו, ונפל במכמוריו לפי שעתו ועיתו, בהיות רוח היצר הרע מבעתו. ולא מאשר חפצו ורצונו למצוא עוונו ולעשות כמוהו אחרי זאת. זאת אומרת, הוא חטא באופן מקרי כביכול. אז ראשית תשובת האיש הזה אחרתה. ולשים יגון בליבו על חטאתו ולהיות נפש נענה ומרה כלענה. אחרי כן, יוסיף בכל יום יראת השם בנפשו, וייתן חיטת אלוקים בלבבו בכל עת, עד אשר יהיה נכון ליבו בטוח בהשם, כי אם יוסיף יעבור בו היצר ויפגשהו כפעם בפעם, ורבה עליו תאוותו כמשפט הראשון, לא יהיה נפתה ליבו עליו ויעזוב דרכו. כמו שנאמר, הוא מודה ועוזב ירוחם, מודה ועוזב. הזכיר תחילה, הוא מודה על החרטה. הוא מודה על החרטה והבידוי, ואחר כך ועוזב. אך האיש המתייצב על דרך לא טוב תמיד. וגבר על חטאיו דורך בכל יום ושונה באיוולתו ושב במרוצתו גם פעמים רבות. ובכל עת אוהב הרע ומכשול אבונו ישים נוכח פניו. רצוני לומר, התאווה והיצר וחפצו ומגמתו אשר לא ייבצר ממנו כל אשר יזם לעשות. ראשית תשובת האיש הזה לעזוב דרכו ומחשבתו הרעה ולהסכים לקיים לקבל עליו בל יוסיף לחתו. אחרי כן התחרט על עלילותיו הנשחטות. ויתוודה וישוב אל השם, כמו שנאמר, יעזוב רשע דרכו וישב אל מחשבותיו וישוב אל השם וירחמהו. והמשל בזה, למי שאוחז השרץ הוא בא לטבול ולהיטהר, כי יניח השרץ תחילה ואחרי כן יטבול ויטהר. בכל זמן שהשרץ בידו עוד טומאתו בו ואין הטבילה מועילה. אז אותו הדבר, כשאדם רוצה לעזוב את העוון, דבר ראשון תעזוב את העוון. והנה עזיבת מחשבת החטא היא השלכת השרץ, והחרטה מאשר חטא והבידוי והתפילה זה במקום תפילה. והיה כי יבוא ייסורים ומחובים על הרשע אשר תמיד כל זמן ולהתהלך באשמיו, יוסר בתחילה וישיב מחשבתו הרעה אשר חשב ויחריט מעבדיו מידיו. והמשל בזה לעגל אשר יקור במלמד הבקר לכוון תלמיו, כן המתייצב על דרך לא טוב, ייקח המוסר תחילה לעזוב דרכי מוות ללכת דרך ישר.